רגע, יש לך פה את הגיטרה? כן, בטח. תביא, אני אסביר לך בדיוק למה אני מתכוונת. הגיע בשני, לבוש בגולף שחורה, אני חשבתי משהו זמני שירפא לי את הלילה הקרוב, יעזוב עם בוא האור ויעלה לא נזכור. איתי רגיל לריגושים, היו לו חודשים קשים, עבר יותר מדי נשים ולא זכה כמעט אף פעם לאהוב, הוא מחפש כתף רכה. כמה לילות של הדחקה, איתי לא מתעסק ברגשות יותר מדי, לא משנה לו מה עובר לי בחיי. אחרי שהוא סוגר את הדלת ונפרד, זה החורף הראשון שלי לבד. רגע, והיא הולכת לעשות את זה הערב? אני הרי כזאת טיפשה, 100,000 לירות, זה זיל הזול, אני הייתי צריכה לבקש 500,000. 500,000 על מה? תגידי לי, איינשטיין, את לא תופסת שמהיום בערב מה שיש לי ביד הופך לחומר נפץ הרבה יותר קטלני? לבד, לא מתעסק ברגשות יותר מדי, לא משנה לו מה עובר לי בחיי. אחרי שהוא סוגר את הדלת ונפרד, וזה החורף הראשון שלי לבד.